שלום חברים, היום אנחנו רוצים לדבר על בית המקדש. אני יודע שבית המקדש השלישי אינו בנוי מיבונים, הוא בנוי מ... אומרים שצריך להיות בניין עולם, בניין שיהיה לעולמי עולמי. העולם צריך להיבנות, להיות עולם שכיף לחיות בו, שטוב להיות בו. ואני רוצה לראות באינטרנט על אנשים שחושבים שבאמת צריך לבנות בית שיהיה בית מטבחיים, שיקריבו בו קורבנות, כמו שהמסופר שהיה פעם. ורציתי לעמוד על כך שבפועל לא נכון לצפות לבית שירצחו בו חיות חפות מפשע, או שירצחו בו חיות בכלל. מכיוון שהבורא קבע חוקים מאוד פשוטים. הוא קבע בחיות רצון לחיות. וכמו שהוא קבע שאני יכול לדבר דרך הפה כי הוא רוצה שאני אדבר דרך הפה, וכמו שהוא קבע שאני נמשך לכדור הארץ כי הוא רוצה שנמשך לכדור הארץ, חוקי הטבע מייצגים את רצון הבורא. מה הוא רוצה שיהיה? הוא קבע חוקים כאלו. וכיוון שהוא רוצה שהחיות יחיו, הוא טבע בהם רצון לחיות. ברגע שאתה משחית חיה, הורג אותה, היא כבר לא חיה, ומתנגד לרצון הבסיסי ביותר. מה הבעיה להשחית חיות, להשחית צמחים, להשחית דוממים? מה כל כך בעיה להשחית? ברגע שאתה משחית בריאה, שהיא כבר לא ממשיכה להתקיים כדרכה, היא כבר לא חיה, היא כבר לא ממשיכה להתקיים, חול שנהפך לזכוכית, הוא כבר לא חול, עץ שקרתו אותו והוא מתייבש, הוא כבר לא צומח, הוא לא ממשיך כדרכו. מה שקורה זה שהוא כבר לא מקיים חוקי טבע שהבורא תכנן שהוא יקיים. חול מברר אור לגוון של חול, הוא בצורה של גרגירים, אם הפכת אותו לזכוכית, הוא כבר לא מקיים את אותם חוקים. ביטל את החוקים שהבורא תכנן שיהיו בעולם. וכן על זה הדרך בצמחים, אם השחת את הצמח הוא כבר לא מקיים את אותם חוקים שהיו שייכים בו. וכן בחיות, אם אתה הורג חיה, היא כבר לא מקיימת המון חוקים שהבורא תכנן שהיא תקיים. שהיא תנשום, ושהדם שלה יזרום, ושהיא לה צורה כזאת שלמה. מלא חוקים. חוק צריך להיות ככה וככה, זה נקרא חוק. צריך לעשות ככה וככה, זה חוק. וברגע שאתה משחית, אתה לא מביא, לא מאפשר לרצון הבורא לבוא לידי ביטוי, אתה נלחם בבורא, אתה כופר בעיקר. ולכן כל כך חשוב לא להשחית שום דבר. לא דוממים, לא צמחים ולא חיות. וזה הסיבה למה אני חושב שלא נכון לצפות לבית מטבחיים שרצחו בו חיות, זה לא דרך שהבורא חפץ בה. אם הסרטון הזה נשמע לכם הגיוני, אני אשמח שתיתנו לייק לסרטון. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות, ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. נדבר על קבלה חושית, זוגיות, השקפת עולם, אלוהים, טבע, נפש, נשמה, עומק ושימת לב, מדריכים לחיים, ובינתיים גם טכנולוגיה מטורפת שנמצאת בשימוש כיום. למעשה נדבר כאן על כל מה שצריך לדעת בשביל ליצור עתיד טוב, משמעותי ומעניין יותר. אז אם גם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מוזמנים להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל עדכון על כל סרטון חדש שיעלה. דרך חיים ללמוד מהטבע, בעתיד טוב יותר. ופתחנו ביוטיוב גם ערוץ בשפה האנגלית אם יותר נוח לכם.